אני לירון. היום נלמד איך משתלטים על מחשב אחר שהוא נמצא אפילו מיליון קילומטרים מאיפה שאתה נמצא בבית. כל מה שאתה תצטרך בשביל זה זה רק סיסמה ו-ID. אז אוקיי, בואו נראה לכם תוכנה אחת שהיא ממש מעולה בזה, והיא תלמד אתם תאמינו לי שאתם תרצו להשתמש בה להמון זמן. אוקיי, מה שעושים זה ככה. אתה כותב ככה. דקה. טים. אוקיי, דקה, בואו נבדוק פה. טים ויואר. אתם לוחצים על הראשון, טים ויואר דאונלוד, ואז פשוט אתם תראו פה כל הזמן חלוניות מתחלפות. הנה, אתם רואים את זה פה, דאונלוד נאו, עכשיו בחינם. אתם לוחצים על זה ופשוט אתם מורידים. בואו נראה, אני אראה לכם עכשיו התחברות מהמחשב שלי למחשב של מיידית שלי. או קודם כל אני אראה לכם שאני והוא מתחבר בסקייפ כל הזמן, והוא כרגע מחובר אליי, הוא עוזר לי בכל מיני דברים במחשב. אז דביר, תתנתק ממני. אוקיי, דביר, אתה יכול בבקשה לתת לי את האפל איי-די שלך? את ה-ID שלך, סליחה. 9981. מה? 9981. זה. ID? כן. 151. 15, אוקיי. דקה. אוקיי, מה הסיסמה? תזכיר לי שוב. 9981. ואין לכם מה לדאוג, כל הזמן שאתם נכנסים לזה, הסיסמה שלכם מתחלפת. אין לכם מה לדאוג בקשר לזה שאותו בן אדם ידע את הסיסמה וימשיך להיכנס אליה. אוקיי, הנה החלון, ואני פשוט במחשב שלו. אוקיי, הנה זה המחשב שלו, ואני פשוט לוחצת לו על המחשב, על המסך, כל מה שאני רוצה אני נוגעת בו. הנה, בואו נחטט לו קצת בפייסבוק וזה. אפשר לעשות פה הכל, מה שרוצים אתם יכולים לעשות, וכמובן אתם יכולים לעשות את זה רק אם אותו בן אדם מחובר גם לטים ויואר. אתם צריכים להשגיח סתם דוגמה, לנסות לעשות עם חבר שלכם, לעבוד עליו ולעשות כאילו זה משהו טוב, ופשוט להוריד את זה ופשוט להצליח בזה. אז אני מציעה לכם לעשות את זה. ועוד משהו, פה תמיד בצד אתם תראו חלונית, וזה גם כמו סקייפ. אתם תוכלו לדבר ולשלוח פה סמסים, הודעות. אם תראו, למשל כמו איי, ואז אתם עושים Enter, ואז אחר כך אצלי אמור לו, הוא כתב לי, ואני אמורה לקבל את זה גם אצלי, אבל אני לא מקבלת כי הוא לא מחובר אליי כל כך. אז זהו בעצם, אז אני גולשת לו על המחשב, והוא כמובן לא יכול לעשות, הוא יכול לסגור למשל, או אם הוא לוחץ פה X אז הוא סוגר את זה וזהו. אבל הוא לא יעשה את זה, כי זה טוב מאוד שאם הוא יסגור, יהיו לו בעיה. אוקיי, אז אני מקווה שעזרתי לכם, ואם אתם תצטרכו עוד עזרה באיזשהו משהו, אז תמיד תוכלו לפנות אלינו בערוץ שלנו ביוטיוב, או בפייסבוק. תכתבו את השמות, אותו שמות בדיוק של האתר, ואם תרצו תמיד תוכלו גם לדבר איתנו בפורום שם. אז תודה רבה לכם, ומקווה שהצלחתם במשהו. ביי.